טוען שבמזרח ירושלים מתכוונים להקים מתחם תיירות גדול. היוזמה הזו כבר מעוררת מחלוקת, כפי שמדווח דנה בן שימון. משפשפים את החיים שלנו לאט לאט, לא ישאירו לנו כלום, נפש. לנשום, לא ישאירו לנו. הסגרו אותי. ואין לי מקום ללכת. החפירות האלה הן רק ההקדמה למה שעתיד להיבנות כאן, בכניסה לשכונת סילואן בואכה שער האשפות, 20 מטרים מחומות העיר העתיקה. כך, פחות או יותר, ייראה מרכז התיירות או בשם המוכר יותר מתחם קדם. הוא יתנסה לגובה 6 קומות על פני שטח של כ-4 דונם. התוכנית אושרה לפני כשנה בוועדה המחוזית לתכנון ובנייה בירושלים, אלא שמאז הוגשו התנגדויות חריפות לפרויקט. מטר אחד לא משרת אותי. מה שחסר לנו פה, חסר לנו בתי ספר, חסר לנו מגרשי חנייה, חסר לנו מגרשי משחקים לילדים שלנו. את המיזם מקדמת עמותת הימין אלעד. הוא יכלול מוזיאון, מרכז מבקרים, כיתות לימוד, ומתחת לפני הקרקע מתחם חפירות. לביקורת שותפים אנשי תכנון, אדריכלים, גם אנשי רוח וחוקרים, עם שורה ארוכה של נימוקים נגד הקמת המבנה, בין היתר בשל קרבתו לחומות. יש כאן עניין פוליטי של עמותה שמאז ומתמיד מטרה שלה הייתה לתקוע יתד בסילואן, ובשביל איזשהו מין רעיון כזה מלבישים עכשיו כל מיני סיפורים של תיירות ושל היסטוריה ושל פה ושל שם, ומוכרים לנו סיפור. זה אדמה לא שלהם. אחמד קראין מתושבי סילואן שעומד בחזית המאבק מוביל אותנו לביתו. איך עבד לעמותת אלעד אנחנו לא יודעים. משקיף מהגג על מה שפעם היה נוף ילדותו. הבית הזה, הבתים האלה פה, כולם יש להם צווי הריסה. אנשים משלמים קנסות. באותו זמן מוצאים אישור לבנות הבניין הזה. איך זה קרה? זה לא בעולם אחר, זה לא רחוק מטר אחד. בעיריית ירושלים אומרים כי חשיבות המתחם קשורה לעובדה שמספר התיירים עתיד להגיע לכ-20 מיליון בשנה. כמו כן, את התוכנית מלווה מהרגע הראשון רשות העתיקות שאף אישרה אותה. מכל מקום, אתמול והיום נערך מרתון של דיונים בעררים שהוגשו, דיונים שיכריעו בקרוב מאוד מה יקרה בשטח הרגיש הזה, בין הבתים בסילואן לחומות העיר העתיקה. החרם האקדמי